Lage film, Mabdik Kaze, et a film report Harishon, de Eres Israel, Hamedaber Ivrit. Kol Havodot, Hatuluyot, Visirat, Hariportage Haze, Zerabot, Gam Silum Hakol, Astuyot, Kulan, Vestudia, Aga Film, Tel Aviv. ביום 14 ו-15 בחודש מאי נדחה חמת הטבע על עיר הקודש טבריה. נפתחו ארובות השמיים ומתוך ענן כבד שנפקע נשפחו גשמי זהב שהציפו את העיר העתיקה וגרמו נזקים גדולים לכל תושביה וקורבנות אדם. נהרסו בתים, נשברו גדרות אבן, נחרבו חנויות וטבעו אנשים, נשים וילדים שבתיהם היו קבריהם. הגשמים זרמו מן ההרים שמסביב העיר ושטפו את הסמטאות הצרות עד לגובה של 3 מטרים ויותר. היו בין התושבים שאמרו להגין על נפשם ועל רכושם לפני זעם הטבע. סגרו את דלתות בתיהם, העמידו סוללות בריקד בחוצות העיר נגד זרם המים, אך כל זה היה להם לרועץ. בעצם ידיהם המיטו על עצמם את האסון. יען כי במלאת השיטפון את הבתים ואת הסמטאות, שוב לא יכלו לצאת ממקומותיהם הסגורים, והרבה מהם טבעו במים הזדונים. שמועת אסונה של טבריה עברה בארץ ובתפוצות הגולה כבשורת זעם מחרידה. וכל העולם היהודי והאנושות הנאורה בכלל עטפו יגון לחורבן העיר טבריה העתיקה שעל חוף ים כנרת. מכל קצרי תבל באו מבריקי אבל שהביעו את השתתפות אחינו וצעקנו זה העמוק. הממשלה הכחישה את עזרתה הראשונה. מאות פועלים ואנשים סתם התנדבו לעזרה לנקות את שכבת הבוץ והרפש שהמים הדיו בו את העיר ולהסיר את האבנים שהזרם החזק גלגל בשיטפונו מעל ההרים להרוס בהן את הבתים השקטים. על פי הוראות מהנדס המחוז ומהנדס עיריית טבריה מהרסים את הבתים הראויים שיש בהם עוד משום סכנה נוספת לתושבי העיר. תושבי מקומות האסון שנשארו בעירום ובחוסר כל מנסים להמליץ מידי הכיליון את דלותם המסכנה, לנקות את חפציהם השונים ולהציל את אשר ניתן עוד להצלה. ועד קהילת עיר טבריה מתאמץ להקל על אסון תושביה, לחליק להם צורכי אוכל ועזרה הבאה מכל קצבי הארץ לנבואי השיטחון שאיתני הטבע המיטו עליהם בלי הבדל גזע ודת.